הרבה שואלים, כמובן שואלים הרבה, מה הקשר של הקורונה למשיח? אומרים שזה הזמן של המשיח. מה הקורונה למרבה לפני המשיח? אם כן, נראה פה טבלה מעניינת, אקטואלית ומשמעותית, שכנראה יש מטרה לקורונה לבוא לפני המשיח, קבל כבר בפסח, שנזכה למשיח, וצריך הכנות. עושים את המשיח, צריך הכנה, והכנה כמובן היא לימוד, נראה בדיוק מה שהתורה אומרת לי, התורה של הבלופרינט של הבריאה, מה היא אומרת לגבי ההכנה למשיח. אם כן, טבלה מאוד חשובה, כמובן גם השנה הזאת שראויה למשיח, ושראינו הרבה סימנים. אם כן, מה התורה אומרת על ההכנה למשיח ועם הקורונה ביחד? אם כן, נראה טבלה מעניינת, הפגישה הכי טובה של הכנה למשיח, שזה מינימלי, עם קורונה. אם כן, מיד נראה את הדברים מאוד מעניינים, כי זה מה שאנחנו רואים. הדברים מעניינים ומופיעים פה. כן, מה רואים פה? הופעה מעניינת, מינימלי בתורה, הכנה למשיח, לא יאומן. איך מכינים למשיח ומי מכין אותנו הקורונה? הנה, זו הפגישה הכי טובה של הקורונה עם המשיח. אם כן, מה המטרה של זה? דרך אגב, פופיע גם השנה, את תש"פ כמובן. אם כן, מה זה מלמד אותנו? תשובה. נו, הרבה, כמובן שאין להם הרבה עסקים היום לעשות כסף, דברים כאלה. נו, יש הזמן לשבת בבית, בייחוד אלה שמתבודדים, התבודדות, פה זה סתם ממש זה האמצעי הכי טוב לעשות תשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אם כן, ממש משמיים נותנים את האפשרויות הזה אלו, כמובן, לא בזבז הזמן לראות שם סרטים, אלא באמת להתבונן, ללמוד, יש הרצאות נפלאות ביוטיוב על התורה, על הדברים מעניינים, קבלה, וגם כדאי לראות את העניין של הדילוגים, כן, שזה תורת משיח, ללא ספק זה הכנה. רואים פה את כל מה שקורה, הכל בעולם, והכל בתורה, כפי שכתוב. ידוע, כן? הרבה רמזים, שהתורה הייתה הבלופרינט של הבריאה, מלא הכל נמצא שם. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אם כן, הפגישה הכי טובה של הכנה למשיח של הקורונה, קורונה שמה, בדילה אתכם מנעמים, רואים את ההתנהגות בישראל, כנגד הגויים, כן, יכול להיות, התורה היא המבדילה כמובן, לימוד תורה, כן, מה שצריך לעשות דבר ראשון, תשובה כמובן, בלי תשובה אין משיח, ושהרמב"ם אומר, אם נסרים גלים עליו בשובה, שידעת הרמב"ם, צריך ללמוד תורה, מאוד חשוב, ודרך אגב, מאוד חשוב, הרבה מדגישים הרב גז ואחרים, מדגישים בפירוש, שהחשוב ביותר זה, קבלה, דילוג קטן ביותר, באמת הקבלה זה היסוד של הקודים בתורה, דילוגים בתורה זה הקבלה, מי שיעקב טוב אחרי זה, בגלל שזה הכנה למשיח, אמונה, זה יסוד האמונה כמובן, וכמובן שגם אנחנו בזמן מתאים, החודש הזה לכם ראש חודשים, נו, זה נקרא, שבוע הבא פרשת החודש, ראשונו לכם חודשי השנה ברור, וגם פה פסוקים מעניינים ביותר בתורה, עיקרי שמו ישראל, מה זה ישראל? ישראל, ישראל, כן היום, אבל לא יודעים שישראל זה שר כל, כן, שרי כל, הם זכו לישראל בגלל שיעקב, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, כמו המלאך, אמר יעקב, ככה, כי עם ישראל לא קרים שלך עוד יעקב, כי עם ישראל, כן? ואמונה, ניקל שקאי, זה קבלה, יסוד לימוד, בלי קבלה, איך אומר החידה, אנשים שרוצים להבין תורה בלי סוד, הם פרד, פשוט פרד לא יבין, כי הם נפרדים מהאמת, לכן ראשי התיבות פרדס זה פשט, רמז, רש, סוד, בלי סוד, אי אפשר להבין דברים, וזה
התופעה הנוראה שמתנגדים לקודים וזה, וזה כל מיני נושאים בנושאי שכל ומדע, אפילו גם מדע ראינו שמאוד מאמת את זה. בכל זאת, זה יסוד הדילוגים, קבלה, ולהבין מה שקורה, ולכן חבל שאנשים לא מתבוננים. כתבנו ספר עכשיו תורת משיח, וקרוב יצא עוד אחד עם כל ההסברים המדעיים שעשינו עם פרופסור אריג על האמיתות של זה, שזה הוכר בעולם, וכל זה באמת זה יש לנו חכמי לב, שנותנים רוח חוכמה, פשוט זה חכמים ברוך השם, פרופסור ריפס, אחרים, ולא ספר צדיקים גדולים. בכל זאת, המעניין ביותר, כפי שאמרנו, שהפגישה הכי טובה של הכנה למשיח, זה הקורונה, וזה מה שהיא נותנת לנו לחשוב טוב על מי אנחנו, מה אנחנו, כן, עוזבים את ה... אין זמן לעסוק לעשות כסף, שצריך לעשיית כסף וזהו, מביאה אנשים למצב לממש, עוזבים את התורה, עוזבים את השבת, עוזבים את זה, לא יודעים מה המטרה של העולם. העולם נברא, כבודי, בראתי וסרטים אף פלסיטים, יש מטרה לעולם, לראות את גדלות השם, את כבוד השם, וזה רואים על ידי הלימודים שלומדים עכשיו, כן, זמן טוב לשמוע באמת באינטרנט את השיעורים הנפלאים על ה... לא חסר, ממש הרצאות מדהימות, נפלאות ביותר, וגם לקרוא הרבה, לראות על הדילוגים, שזו חבורה של תורה משמיים, כמו שאומרים כל הגדולים, הרב פישר, סילמן, והרבה אחרים כמובן, הרב שמל, לנו אירבך ועבר, גם כולם אמרו, על החשיבות של הדברים האלה, באמת כדאי ללמוד, לנצל את הזמן הזה, ללמוד, אמנם אי אפשר לעשות כסף היום, כן, אבל אין לצמנים כסף, כיצד לעשות קצת תורה, חוכמה, קדושה, כמובן, לעצת הדילוג של זהו, לראות את הסוד של, והיסוד של עם ישראל, אם כן, טבלה חשובה, מעניינת, וכמובן, מאוד אקטואלית, שנה הזאת, תשפ, כן, לראות את תורת חוכמת הקודים, שזה החוכמה הנפלאה של התורה, הדילוגים, זה כל הגדולים, שם זן אורבך, הרב פישר, אפשר לראות איך הם התייחסו לעניין הזה. אמנם יש מצב שאין כסף, לא עושים כסף, כן? אבל זה מצב טוב כדי להתבונן, לחשוב, זה כנראה המצב של הקורונה, להביא את העולם. כולו, גם הגויים צריכים לחשוב מה הביא את הקורונה, עברו על איסורי עבר מן החי. יש הרבה מה לחשוב, הרבה להתבונן, לראות את המיוחד של ישראל, הבדלתי אתכם מן העמים, בתורה ובמצוות. זה ההבדל של עם ישראל בתורה. אם כן, טבלה חשובה ואקטואלית ביותר לימים אלה.